שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם איך מגלים את הייעוד שלנו. אז בייעוד יש ייעוד כללי ויש ייעוד פרטי. הייעוד הכללי הוא כללי לכולם, כולם צריכים לשאוף להגיע לשם. ומהו הייעוד הכללי? האדם צריך להשכין שלום בעולם. אתה רואה חיות שהורגות אחד את השנייה, ואתה מבין שאתה יכול להתערב בטבע באופן שמשכין שלום בעולם. שיהיה שלום בין עולם החי לעולם הצומח לעולם הדומם, בין החיות לבין החיות, שכולם יסגסגו ויאכלו פירות. אני אמרתי לכם שאני לקחתי חלק פעיל בעניין הזה, יש לי חתולות מתחת לבית, שנותן להם לאכול אבוקדו ותירס. חתולה שנחשבת חיית טרף, רודפת אחרי עכברים. אני רוצה לעזור להם להיות פירותניים, להיות מתחשבים, להיות עדינים. אז האדם יכול להתערב בטבע באופן שממשיך חיים, באופן שממשיך שלום והרמוניה. וזה הייעוד הכללי של כולם. אחר כך יש ייעוד פרטי. ולגבי הייעוד הפרטי אני רוצה להראות לכם סרטון קצר שמסביר מה צריך להתבונן על מנת להגיע אל הייעוד הפרטי שלנו, לגלות את אותו ענף שדרכו כל אחד מאיתנו יכול להגיע אל הייעוד הכללי. אז בבקשה בואו נראה. מה הייעוד האמיתי שלנו בחיים? כל אחד רוצה לדעת מה הייעוד שלו בחיים. הרי זה בב נותן לנו טיפ מאוד גדול. הוא אומר, בשביל להבין איך להתקדם לייעוד שלך, הוא אומר, תסתכל על שלושה דברים. דבר אחד, זה הכישורים שבאת איתם לעולם. זאת אומרת, בורא עולם שם בתורך עכשיו כישורים, אחד יש לו נטייה לאומנות, אחד יש לו כישורים בלהקשיב לאנשים אחרים, כל אחד והכישורים שלו. תסתכל מה הכישורים שקיבלת, כי אתה צריך אותם לייעוד שלך. נקודה השנייה, תסתכל על כל הדברים שאתה בורח מהם. כל הדברים שקשה, המקומות שקשה לך איתם, המקומות האלה הם גם כן חלק מהייעוד שלך. וזה גם לא משנה, לאן שלא תברח. איך אומרים, אישה בהיריון תהיה אישה בהיריון לכל מקום שהיא תלך בעולם. זאת אומרת, הקשיים שלך ימשיכו לרדוף אחריך. למה? כי הם חלק מאותה משימה שלך. והמשימה שלך היא לא לברוח מהקשיים האלה, דווקא להתמודד עם הנקודות הקשות האלה. הנקודה השלישית שהוא אומר, זה תסתכל על כל מסלול החיים שלך. איפה הלכת, איפה עברת, מה למדת, מי היו הורים, כל המסלול הזה עד לנקודת ההווה. כל מה שהיה לך עד ההווה שלך, היה נצרך בשביל להביא אותך לנקודה הבאה שלך. תחלקל את שלושת החלקים האלה ביחד, זה יוביל אותך לנקודה הבאה בייעוד שלך. אם אלה שלושת החלקים שלי, אז את החלק של מה היה לי עד היום, אני יודע מה היה לי היום. את החלק של הכישורים שלי, בסדר, ברוך השם, מכיר אותם, מפתח אותם, עובד איתם. אבל החלק הזה שאני בורח ממנו, אני בעצם צריך לעשות כאן איזושהי תפנית של מי לברוח, להסתכל. להסתכל על הדבר הזה, מה שנקרא, להסתכל לו בעיניים. המקום הזה לכאורה נראה לנו מאוד מפחיד. אבל כאן הקבלה מלמד אותנו, חז"ל, חכמים בכלל, מלמדים אותנו סוד מאוד מאוד גדול. אנחנו אומרים, אותו מקום שנראה לך, המקום הקשה, המקום שלא נעים לך איתו, שאתה לא מסתדר איתו, שם יש לך יהלום. כשאתה תבוא ותתמודד עם הנקודה הזאת, אתה תגלה את היהלום. אז המקום הזה הוא להתחיל לברר, דווקא תיכנס למקומות האלה, דווקא תיכנס למקום ששם קשה לך, שם האופי הלא טוב שלך, איתו תעבוד. כי הדבר הזה הוא לא רק יהלום, אני חושב שהביטוי של יהלום שמביאים אותו אפילו לא מספיק נכון. יש לך שם כישורים מדהימים שמחכים לך. אבל בגלל שאתה בורח, אתה לא מצליח לגלות את הכישורים. אז העבודה שאנחנו מנסים להביא לעצמנו אליה זה איך להכיר את המקום הזה, איך לא לברוח מהמקום הזה, ואיך לגלות דרך המקום הזה דווקא את האני אמיתי. וזה מה שיגלה לך את הייעוד שלך.